אנחנו אומרים שלום לדוקטור אבלין המרשלג, וטרינרית ומטפלת באמצעות בעלי חיים. ערב טוב לך. ערב טוב. ויש איתך גם אורחת. האורחת היא הכלבה שלי, אמי. שגם היא בעצם... שהיא עובדת איתי. עובדת איתך. אז בואי ספרי לנו מה זה טיפול בבעלי חיים. זאת אומרת, לא רק היא עובדת איתי עוד בעלי חיים, אבל היא הכוכב. היא הכוכבת. עכשיו ניתן לה לריב את זה, כן. היא תישאר ברקע, ובינתיים את תספרי לנו מה זה אומר טיפול באמצעות בעלי חיים. תראו, טיפול באמצעות בעלי חיים הוא תרפיה לכל דבר, כמו מאוד דומה לטיפול פסיכולוגי, הוא בעצם טיפול פסיכולוגי. כמו שאתם יודעים, ילדים מוזמנים לפסיכולוגית ויש לה חדר מלא צעצועים, והילד דרך הצעצועים מראה מה המצוקות שלו, מה מעסיק אותו, וכולי. פה המצב הוא מאוד דומה. כי החיות אבל בעצם כן שונות, יש להם רצונות משלהם. נכון, אז פה זה בדיוק השוני, וזה גם מה שמאוד עוזר. בגלל שהחיות הם לא חפצים, אז הם גם מגיבים וגם מקבלים, מקשיבים, נותנים אהבה. הליטוף מאוד מיטיב עם האנשים, מאוד מרקח אותם, יש חיבור רגשי. אני מבינה שאפשר בעצם... זה יצור חי שמאוד פותח את הבן אדם. בן אדם יגיד דברים שללא נוכחות החיה, אולי הוא לא יגיד אותם. אבל אני מבינה שאפשר בעצם להתאים את סוג הטיפול לבן אדם ולחיה. זאת אומרת, את מתאימה בין הבן אדם לחיה. ספר לנו קצת איך עושים את זה. אז אני רק יכולה לתת כמה דוגמאות מהעבודה שלי. בוודאי שאני לא אביא חיה שהיא אולי תוקפנית. זאת צריכה להיות חיה שלי. לפעמים מציעים לי, תקחי את הכלב שלי או משהו. לא. החיה צריכה להיות שלי. אני צריכה לדעת מה התגובות שלה. אני צריכה להכיר אותה טוב ולסמוך עליה. ואז, למשל, בא אליי ילד מאוד היפראקטיבי, הוא בא לטיפול, ומה שהכי עזר לו היה ללכת עם הכלבה שהייתה לי אז, רגלי, בשקט. הילד היה צריך להתאפק ולהוריד ווליום. הוא היה צריך להתחשב בכלבה, פה יש לנו גם חינוך יחד עם הטיפול הרגשי. והוא הרגיש מאוד חשוב עם מה שהוא עשה, וזה מאוד עזר לו. ילד אחר, הייתה לו בעיה שהוא לא הסתכל לאף אחד בעיניים, הוא היה מאוד מאוד ביישן ובלי ביטחון עצמי. ואני לימדתי אותו להסתכל לכלבה בעיניים וללמד אותה כמה דברים. אז הכלבה הזאת הצילה כמה ילדים מהמצוקות שלהם. כלבה, כן. הכלבים יודעים שהם בעצמם עוזרים לטיפול, שהם מטפלים? לא. הם לא מודעים לזה. הם לא מודעים. הם פשוט נותנים את כל האהבה שלהם. הם מדהימים, אבל הם נותנים אהבה ללא תנאי. וזה מה שטוב אצל בעלי חיים, שהם נותנים בלי לדעת ובלי לעשות הבדל. בין אדם לאדם. יכול להיות מישהו דחוי בחברה, והכלב לא יודע, והכלב, החיה הזאת יכולה להיות ארנבת או ציפור או כל מיני, אפילו צבים. החיות נותנות בעצם לפתוח דף חדש, זה מה שאת אומרת. דף חדש. את שאלת אותי איך אני מתאימה. מה שמאוד מתאים לפעמים לבן אדם זה כן, זה דווקא צב. הם מאוד מזדהים עם ההליכה האיטית, עם ה... קמטים, עם החיים הארוכים שהם מתחילים לדבר על זה, שהם בעצם לא רוצים חיים כל כך ארוכים. זאת אומרת, לכל דבר יש את האמצעי הזה. ציפור שיושבת על היד ומצייצת להם, כשאין להם הרבה מגע ורבלי עם אנשים מסביבם, אבל הציפור תצייץ להם. ותעזור. כן, זאת אומרת שה... אבלין, תודה רבה לך, ותודה גם למי שבינתיים אני רואה שהיא נחה לה בניחות. תודה רבה. בבקשה.